שלום רב לכם, צוות יקר, וברוכים הבאים לסרטון השלישי והאחרון, השלמות של מה שלא הראיתי לכם בשני הסרטונים הקודמים, שהם מופיעים ביוטיוב בערוץ שלי. ניכנס לתוכנה, זוכרים? דאבל קליק, איפה עכשיו? זמן קצר, נכון? אוקיי. ואתם כבר זוכרים שעוברים לאייקון הזה, פקח על מכונות התלמידים, הכוונה מחשבי התלמידים, אם צריך מסדרים אותם, אבל כאן אני רואה שהם מסודרים. אוקיי. דרך אגב, אם עושים אייקונים גדולים, אני רואה שפה זה לא משפיע, אבל הראיתי לכם את זה, נראה לכם עוד פעם. כשלוחצים על אוטומטי, אז אנחנו רואים את מחשבי התלמידים בגדול יותר, וכאן במכוון הזה אנו שולטים על הקטנת או הגדלת מחשבי התלמידים. מה שאני אלמד אתכם כעת זה איך אנחנו קובעים קבוצות. אנחנו למדנו שאפשר בהצג תפריט, בהצג תפריט אנחנו יכולים להציג את שולחן העבודה. לגבי הצגת סרטון הנושא כרגע בבדיקה, עדיף כרגע לא להשתמש בזה, בהמשך בעזרת השם יצא סרטון עדכון, אני אסביר בקצרה. הצג סרטון זהו מצב שבו אנחנו יכולים להציג סרטון ששמרנו אותו במחשב שלנו. מעכשיו תמיד שאני אומר כל פעם מחשב שלנו, כמובן מחשב המורה. במחשב שלי, שלנו, מחשב המורה בחדר המחשבים, שמרתי סרטון כלשהו ואני רוצה להעלות אותו. אז כרגע יש בעיה שאם אני מציג אותו לכולם, לא לכולם הוא מוצג או לחלק מהמחשבים, הנושא הזה הוא בבדיקה כרגע, אבל בשביל מה להסתבך יש אפשרות דרך הצג. אבל לפני שאני עושה הצג, כמובן, ברגע שאני עושה הצג, אז רק המחשב הזה עכשיו, רק מחשב אחד שהגדרתי אותו, הוא מה שאני מראה מיוטיוב או מפאורפוינט או כל דבר אחר, מצגת יהיה מוצג. דרך אגב, האם אתם זוכרים איך אנחנו חוזרים למצב הרגיל? אז אם לא, אז הנה עומדים פה, דאבל קליק עוד פעם, וסיים. וחזרנו למצב הצגת המחשבים. כרגע חלק מהמחשבים קבועים, מכיוון שהם, בקיצור, כל המחשבים שדלוקים, גם אם המסכים שלהם קבועים, זה לא משנה. אני רואה פה, זה מה שיפה, אני רואה פה שאיזה מחשבים אפשר, צריך רק ללחוץ על הלחצן של המסך ולהדליק אותו. אז זה לא המחשבים שאנחנו רואים פה את התצוגה בהם. אוקיי, אז לענייננו. אני עכשיו רוצה להציג למשל סרטון מסוים לקבוצת תלמידים. נניח שחלק עובדים באתר מסוים, במטח, בעשר אצבעות, מה שלא יהיה, והתלמידים האלה זזים וסיימו. ואני רוצה לראות להם איזשהו סרטון כמובן לימודי, שזה עדיף. אז מה שאני עושה זה נניח שסיימו עכשיו כל המחשבים האלו שמודלקים פה. אז מה שאני עושה, איך אני מבודד אותם ונותן הוראה למערכת רק למחשבים המסוימים הללו, רק למחשבים המסוימים הללו, להציג סרטון או מצגת או מה שאני עושה. שלב ראשון, הולך לפלוס, אוסף. נותב פה כרגע לצורך העניין, קבוצה. קבוצת מחשב. דין מספר 2. עכשיו זה אמור להיות כן הצגת סרטון נניח, או אני רוצה לבדוק רגע אחד אם עכשיו איך הוא התייחס לזה, או הבא. עוד פעם, קצת מחשבים מספר 2, הבא. ואז הוא אומר לי איזה מחשבים אתה רוצה. אני יכול להוריד לי את זה בנחת ולהגיד לו מחשב מספר 3, אוסף. מחשב מספר 6, דולק לי כרגע, אוסף. 7, אוסף. 12, אוסף. שכחנו גם את 8, לא נקפח אותו. אוסף. הוא סידר את זה, בסדר. 17, אוסף. ו... מה עוד? ו... 19, בוא נבדוק, 19 אוסף, בוא נבדוק, 3, 6, 7, 8, 12, 17 ו-19, ואני אומר לו סיום,
ברגע הזה, זה בעצם נשמר לי, תכף אני אראה תוך כדי הקלטת הסרטון, האם בפעם הבאה שאני אדליק את זה, עוד פעם ישמרו לי או שאני צריך להגדיר מחדש. בכל מקרה, אני רוצה עכשיו כל המחשבים האלה, אני אומר לו סדר, סדר לי אותם יפה, הנה, סידר לי אותם, ועכשיו כל המחשבים האלה, ברגע שאני אעשה הצג תפריט, ברגע שאני אעשה הצג תפריט, אז אני יכול, הנה אני גם במקרה פתוח מחשב אחד, אני רואה, הנה כבר אני שולט, הנה, אני רואה מרחוק, שולט על המחשב. זהו, ואז אני יכול להציג מה שאני רוצה, יוטיוב, מה שאני רוצה, בסדר? כן? או למשל שאני רוצה להציג מצג, הנה, שולט, מעולה. גמרתי, איקס, איקס, מה אני עושה עכשיו? כדי לחזור למצב של המסך הראשי בתוכנה, דאבל קליק, ושאני אומר אחזר, זה מחזיר אותי למצב הקודם. אני לוחץ על אחזר. בסדר? זה אחזר. דאבל קליק, סיים, ואז הוא לא מציג, וזהו. עכשיו בואו נראה האם כשאני יוצא מהתוכנה, אם הוא ישמור לי את קבוצת המחשבים הזו. מעניין. בואו נראה. כן, פלא ופלא, הוא שמר אותם. הוא זוכר אותם ושמר אותם, אז לקבוצת המחשבים האלה אני יכול להציג את מה שאני חפץ רוצה. אוקיי, עכשיו בקשות עזרה. עוד דבר, שולחן עבודה של התלמיד, כשאני עושה נקה שולחן עבודה, או הצג שולחן עבודה, הצג שולחן עבודה זה מגיע למצב של למשל המחשב שכרגע הזה שדלוק, אני רואה את הסיסמה שלו, וברגע שאני עכשיו אעשה נקה שולחן עבודה או אחלף לשולחן, אמור להחליף, רק רגע, אז בקיצור זה מחליף את המצבים מה מוצג על שולחן העבודה של התלמיד, בסדר? אחלף למסך ההתחלה, לכאורה זה אמור להחליף, כן, בקיצור אנחנו יכולים פה ככה לבדוק, בואו נראה רגע בכל זאת, מחשב 7 נניח, שולחן עבודה של התלמיד. אוקיי, אני לא רואה כל כך שזה משפיע, אבל לפעמים זה יכול להעביר, בקיצור זה מעביר מצב בשולחן העבודה של התלמיד. בסדר? ואז כמובן שאני רוצה לשלוט עליו, אני מסמן אותו, ואני עושה צפה בלקוח, כמו שלמדנו, לא להתאים, מצב צפייה, שליטה, בסדר? ואני יכול לצפות בתלמיד, בסדר? מה עוד? נהל, זה חשוב. נהל, אני יכול לחבות את המסע, את המחשב, ואז כדי להדליק, לכאורה לפי מה שאני מבין, אני צריך לגשת, או התלמיד יצטרך להדליק את זה מחדש. התחל, כשאני עושה התחל, אז ברגע שבחרתי פה את המחשב הזה, בעצם, רגע, לכאורה זה צריך להיות מותחל מההתחלה, אני כן רואה. יופי, ואז אני יכול להשתלט על ה... שוב, עושה בלקוח, מצב צפייה, עוזר לשליטה, לא להתאים, ואני שולט, הסיסמה היא אחת, הסיסמה של התלמיד, זהו, זה המצב הזה, בסדר? אז אוקיי, עכשיו מה רציתי להראות לכם עוד, נחזור ל... כל המחשבים, אחשך הכל, למדנו גישה לאינטרנט, זה שאני הגדרתי פה אילו אתרים מותרים ואילו אתרים אסורים. עוד משהו שרציתי להראות לכם זה איך אנחנו, כיצד אנחנו חוסמים אתרי אינטרנט. אז מה שאנחנו עושים זה אנחנו הולכים לגלובוס, לאינטרנט, וכאן כבר הוספתי, אתם רואים את ערוץ 7 וערוץ 14 כחסמים, איך עשיתי את זה, פשוט נכנסתי לכאן, נניח, רק לדוגמה, כן? אני עכשיו דוגמה רוצה, בואו נחסום להם עכשיו, רובלוקס, כן? יש להם גם, בסדר? רובלוקס,
למשחק, ואני רוצה לחסום גם את המשחק הזה. מה שאני עושה, אני נכנס לדפדפן, מסמן את הלינק, לוחץ עליו צ'יק, או שאני מסמן, כן? אני מסמן את כולו, דאבל קליק, פעמיים שלוש, מסמן אותו, נצבע בכחול, לחצן ימני, העתקה. נחזור עכשיו לפה, אני לוחץ על הפלוס, כן? אתם רואים, זה מוריד, זה לא מראה לי את הרשימה, כאן אני משיב את החלון, לוחץ על פלוס, הוא שואל אותי, מה כתובת ה-URL? זו כתובת ה-URL. כתובת ה-URL, אני אראה עוד פעם, כן, עוד פעם, זו כתובת ה-URL, בסדר? אז אני מסמן אותה, עוד פעם, מסמן, עושה דאבל, פעמיים שלוש לוחץ עם העכבר, העתקה, עוזר לכאן, לי, הדבק, אפשר גם קונטרול בי, אבל לא, ואני כותב פה משחק אסור, רובלוקס, לא רוצה שהתלמידים ישחקו בזה, מציג, הנה הוא מציג לי, זה הרובלוקס, בסדר? עוזר לפה, עושה קבל, אוקיי, עכשיו, כל עוד לא לחצתי על הלחצן הזה, חסום גישה לאתרי אינטרנט לא מורשים, כל עוד לחצתי לעיגול, הם לא היו חסומים. עכשיו תסתכלו מה קורה כשאני מסמן את המחשבים, שימו לב מה קורה כשאני לוחץ על חסום לא מורשים. הייתם? X. שחררתי, לא מוגבל לחולים, חסמתי. עכשיו, כאשר אני אגש אל האתרים האלה, זה יהיה חסום, אני בודק את זה רק רגע אחד, גם עם האתר רובלוקס, לראות שזה חסום, ואני אשלח לכם בסיום הסרטון תמונה לראות שזה חסום. בשנייה. האתרים האלו הם חסומים. אם אני רוצה להגביל את כל האתרים, אני לוחץ להגביל הכל, ואז הם לא יוכלו בכלל לגלוש בכל האתרים האלו. זהו בגדול, אני חושב שעברנו בהחלט על רוב המצבים. יש לנו גם אפשרות של מצב, אני לוחץ על מצב מתקדם, מצב ביניים, הצג, אני יכול, כן, פה, כן, הצג, אז אני מציג את המסך שלי שוב. זה בעצם אותם אופציות שלמדנו עליהם, סיים, רק, כן, כאן אני מחבא את בעצם, אבל כאן יש לי רק גישה מוגבלת, אם אני עושה ככה, אז בואו נראה, קבה, אני בעצם, הוא שואל אותי אם לחבות, ואז זה יחבא את כל האתרים, בואו נראה, אופ, את כל המחשבים, נראה אחד, נעשה קבל, אוקיי, הנה, כן, הוא קיבל לי את כל המחשבים, אבל אנחנו גם הכרנו את האפשרות הזאת של החשך, או נעל, או שחרר. אז זהו זה, זהו זה, תודה רבה, אם יש עוד שאלות, כמובן, אני אציג שוב את מספר הטלפון שלי, וכתוב את המייל מי שרוצה. ואתם מוזמנים בשמחה לפנות אליי, ואני אשמח באמת לעזור בכל מה שאני יכול לעזור בעזרת השם. זהו, תודה רבה לכם, ומקווה שעזרתי. כל טוב.